היה אצלנו בבית חב"ד אחד, הוא עוד פה היום מסתובב ברחובות, בן אדם הולך עם שיער ארוך, מלוכלך, אין לו בית, יושן בכבישים, יושן בפארקים, נכנס לבתי כנסת, יושן, אוכל תמיד שריות של אוכל. לפני זמן רב התקשר אליי איזה אדבוקט, אומר לי שהמשפחה שלו נפטרה, אבים נפטרו, השאירו ירושה, הם אחים, ולערכו לבית משפט, והתחילו לחלק את הירושה. אז היה שם בית ומגרש גדול. אז את המגרש נתנו לאחים, שאת הבית נתנו לו ולאח שלו. אבל השופט לא יכול לחתום על זה לפני שיש הסכמה של כל הילדים. והוא נמצא בבלגיה, התחיל לשלח לי תמונה, אני מכיר אותו. כל כך שמחתי בשבילו, אני בא אליו, מזמין אותו למשרד, ולא תשמע, יש לי בשבילך בשורה משהו, משהו. מה הבשורה? אתה עשיר. מה עשיר? הוא מספר, אתה שמעת שהאביך, האמא נפטרה? כן. השאירו ירושה. סע לארץ, תיקח את זה, דבר ראשון, יש לך שם בית. אם לא תמכור אותו, תרוויח הרבה כסף, בארץ ישראל בתים עולים יקר, וזה מקום טוב, תוכל להרוויח הרבה כסף. הוא מסתכל עליי, אומר, אני שומע. אומר לו, מה אתה שומע? אני קונה לך את הכרטיס, תיסע לארץ. שמעתי, וקם והולך. תפסת. אז אני אומר לו, רגע, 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 איפה אתה היום הולך לישון? אבל אני לא יודע. נראה, עד הלילה. איפה אתה הולך לאכול? לא יודע. אתה לא יודע איפה תלך לאכול, אתה לא יודע איפה תלך לישון. סע לארץ, יש לך בית, תמכור אותו, תהיה עשיר, מה? אוקיי, והולך. דיברתי איתו פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, כל פעם, בכל מיני דרכים, הוא לא שומע בכלל. זה אצלי היה משל כמה, שאתה נכנס לקרירות, אתה נכנס לאדישות, אתה לא רואה איפה אתה נמצא, אתה לא רואה את המצב האמיתי שלך, אתה בחוץ הכל בסדר, אבל בפנים אתה לא בסדר ואתה לא מסוגל להבין שאתה לא בסדר. אתה חושב, זה החיים, אני לא יכול לצאת מהברוך הזה.